שלום סגי בשן. שלום ארלי. סגי, בוא תנסה לשחזר את רגעי האימה כשאתה יושב בתוך הנגמש בלב התופת של זייתון, כשאתם מבינים שהנגמש שלפניכם נעלם. תשמע, זה היה רגעים של קור רוח מדהים, באמת, של חבורה צעירה של אנשים שרואה מול העיניים שלה את החברים שלהם שבעצם התפזרו לכל עבר, והם מחלקים פקודות קרות, הם עולים, הם נלחמים, הכל תחת אש, והם אוספים את החברים שלהם. בואו נראה את הכתבה שעשינו איתם השבוע. שעה ארוכה בדרכנו החוצה לא הצלחתי להגדיר לעצמי את המצב הבלתי נתפס הזה שנקלעתי אליו. כאן ממש מולי בפינת הנגמש של דופן הכבש. בכל השקיות האלה מונחים השרידים של חיילי הנגמש שהתפוצץ רק עשרות מטרים מהנגמש שבו אני נסעתי. שלנו בהצלחה לכולנו. ניסע עד שלום ונחזור בשלום בעזרת השם. חבר'ה, תחילת הדרך, מישהו אומר? כן, בטח, שנייה אחי. לך הנה שמחה על שלום, תחזירנו לשלום ותצאנו מכף כל אויב ועורב בדרך ומכל מיני פורענויות המתרגשות לבוא לעולם, ותשלח ברכה במעשה ידינו ותתננו לכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו, ותשמע כל תחנוננו כי אתה שומע תפילה ותחנון אתה. ברוך אתה אדוני שומע תפילה. אמן. המטען הזה הופעל כנגד השיירה שלנו כבר בתחילת המבצע, למרות זאת הרגשתי בטוח. אני מכיר את המצבים האלה מלבנון ומשירות המילואים, אבל למה שיקרה בהמשך, לזה כבר לא הייתי מוכן. באזור המזרחי לך, באזור שין, 38, זור שני אורכן 2. תצפיות מזהות שני מחבלים שמכוונים טיל אל עבר הנגמש שלנו. חוליה שמכוונת עלינו טיל RPG, הוא ירה על החוליה והם הספיקו לשגר את ה-RPG שהכתיר אותנו במעט. נורא עלינו טיל עכשיו. כן. בסדר, פספס. מה קורה? תספר לי מה קורה. מה קורה עכשיו? כן. בינתיים יש 3 מחבלים הרוגים. בנגמש אחר נוסע רוני מרדכי, הצלם שלי, הוא מלווה את פלוגת ההנדסה של גבעתי. בנגמש מצטופפים 11 לוחמים וכלב, סביבם עשרות קילוגרמים של חומר נפץ, הם בדרך לפוצץ מחרטה לייצור טילים ופצצות. בכל האקשן הזה שכולם מתלהבים להיכנס, ווואלה ויש רעל, ושמחים וצחוקים וזה, אז אם יקרה משהו, אז מה קורה? איך מתמודדים עם זה? חושבים על זה? גם חושבים על זה, כן. מה? לא יודע, מה נגיד? כולם שמחים ומצב רוח טוב והכל. אם יקרה משהו, אז לא יהיה ככה שמח. דינה חטף מטען, חבר'ה. דינה של טל. משהו רציפים קלים מאוד, נראה לי. משהו התפוצץ, מתחתיי כנראה. פגיעה בפנים, יורד דם, לא קריטי, אבל צריך לטפל בו. אנחנו מפנים את נהג הדחפור תחת אש, רוני הצלם ופלוגת ההנדסה נכנסים לאחת המחרטות, מתארגנים לפיצוץ. תביאו לי לפה אור ועוד 1 של קילו. 3, 2, 1. 6 מחרטות פוצצו, השחר מפציע. סגן אלוף עופר וינטר, מפקד הגדוד שבנגמש שלו אני נוסע, נותן את הפקודה להתארגן ליציאה. תהיו ערוך ליציאה משם החוצה, תראה שאתה יוצא החוצה לטנצ'ר ומאבטח את עצמך כמו שצריך עד כאן. יש תחושה שעוד מעט יוצאים החוצה. אני מנצל את הזמן לצילומי האווירה. קצת גלים ברחוב, תמונות מנהיגים, וגם מנסה ולא מצליח לצלם את הירי והמטענים שמתפוצצים מסביבנו כל הזמן. סגי, איפה אתה בשוק טוטלי? נשפסת איתו. אז אני מחפש כלי שלי, אני לא מוצא אותו.
הנגמ"ש הזה שנפגע ממטען גדול שהופעל מתוך הבניין הסמוך ויצא מכלל פעולה, כל הלוחמים בריאים ושלמים. בנקודת הזמן הזו כולם מסביבי מקווים שהנגמ"ש שנעלם פשוט טעה באחת הסמטאות. אבל התמונה הזאת של מנוע הנגמ"ש שנעלם במרכז הכביש, עשרות מטרים ממוקד הפיצוץ, לא מותירה ספק בליבו של אף אחד. חסר לי נגמ"ש ויש פה חלקים. אני עדיין לא מעכל את מה שהתרחש סביבי. הנגמ"ש נמחק ועמו 6 הלוחמים. אני מסתכל על עופר ולא מבין מאיפה יש לו את קור הרוח לתפקד במצב החדש. מצב שבו כל פלסטיני משתוקק להניח ידו על שריד מגופתו של חייל ישראלי. בשלב הזה מבחוץ המרדף המטורף של חיפוש חלקי גופות שאיש אינו יודע היכן הם. לפתע אני מבין שהנגמ"ש שנמחק היה של פלוגת ההנדסה של גבעתי. אני מבקש מעופר שיבדוק האם רוני הצלם שלי חי. עופר בוחר שלא לדבר ברשת הקשר על ההרוגים, ואנחנו עולים יחד איתו לבית הפלסטיני הזה. ורוני הצלם שלי מתעד במצלמתו איך בבית כבר כולם יודעים, וחיילי פלוגת ההנדסה שאיתו בנגמ"ש עדיין לא. קיבלת את זה בהודעת טקסט או מה? גדו, אומרים שיש הרוגים ויש פצועים מהכוח שלנו. ההורים המודאגים מעבירים הודעות SMS אל תוך הנגמ"ש. יש מצב שאנחנו לא יודעים על משהו? בחוץ הלחימה נמשכת במלוא עוזה. שימו לב, 2 חמושים שם הולכים, רואים? כן. רגע, שנייה. רגע. 2, 1. ברגע נדיר של קליטה במכשיר אמירס, גם אני מצליח לבקש ממיכה, צלם אחר שעובד איתי ונמצא בארץ, להודיע לאשתי שלא תדאג שהכל בסדר, ומיכה מרגיע אותי. שומע. אוקיי. תגיד לי, יש לך את השירות שלהם? אתה יכול להגיד? רק אחרי שעות של לחימה אני מצליח לצלם את עופר, מתבודד ומוצא רגע לברר מי מחייליו איננו. זה 6. תשמע, השטח, אני אומר לך, לא נשאר מהנגמ"ש כלום.